כשמדברים על העולם הפיננסי, רוב האנשים לא יודעים על מה מדובר, לא יודעים איך לגשת לתוך עולם ההשקעות, והם מאמינים שעולם ההשקעות הוא עולם מורכב, משעמם ומפחיד. כל העולם הזה פתוח ליחסית מעט אנשים. בעצם על הבסיס של התפיסה הזאת הקמנו את eToro. הקמנו את eToro כי הבנו שצריך לפתוח את השווקים הגלובליים לכולם, לסחור ולנהל את הכסף שלהם בצורה פשוטה ושקופה. ראינו משהו נורא מעניין, שהלקוחות בתוך הפלטפורמת השקעות מתחילים לדבר אחד עם השני ולספר אחד לשני מה הם עושים, ובעצם מינפנו את הדבר הזה להקים את מה שהיום נחשבת רשת ההשקעות הגדולה בעולם, שזה eToro. בגדול הרעיון הוא מאוד מאוד פשוט, תחשבו פייסבוק למשקיעים, כל בן אדם שמגיע בעצם פותח אצלנו חשבון השקעות, מתחיל לנהל את ההשקעות שלו, בין אם זה במניות, מתח, סחורות, אינדקסים גלובליים, והרעיון הוא פשוט שאתה יכול גם להעתיק את תיק ההשקעות של כל אחד משלוש מיליון הלקוחות שלנו בכל רגע נתון. אתה פשוט לוחץ על מי שאומר אני רוצה להעתיק אותו, שם אם זה 100 דולר או 100 אלף דולר, וזה ישעתק את חשבון ההשקעות שלו לתוך החשבון שלך, בחלק היחסי של כמה ששמת. יש להם את האפשרות להחליט מה מידת החשיפה שלהם? בגדול התשובה היא לא. את יכולה להחליט אם את חלק מהרשת וחושפת את כל ההשקעות שלך, או שאת לא חלק מהרשת ואז את גם לא יכולה לראות מה אנשים אחרים עושים ולהעתיק אותם. אני חושב שבכל תחום יש איזשהם קרישים או תותחים שיש להם שיטה מסוימת שהאינטרס שלהם היא לשמר אותה או לשתף אותה עם תותחים אחרים שהם מכירים, לבנות קהילה כזאת משלהם, אבל לא בהכרח לשתף את זה ולתת את זה לכל העולם. אם האינטרס שלהם הפוך, אז בעצם הרשת תישאר עם אנשים שהם חדשים בתחום, או שהם אולי ממוצעים, אבל זאת אומרת איזושהי בינוניות תישאר שם, כי הטובים הם לא רוצים לשתף, אלא רוצים להשאיר את הסודות שלהם לעצמם. ככה אני, לעניות דעתי, מבין. אני מאוד מאמין בכישרונות, נקרא לזה בכישרונות צעירים. אני מאמין שכמות הטלנט שנמצאת שם היא בסדרי גודל יותר, ממה שהבתי השקעות הסטנדרטיים או הבנקים יכולים לקלוט. טלנט אמיתי הוא מריטוקרטי, זאת אומרת, ההבדל הכי משמעותי של מה שאנחנו עושים פה זה עניין של שקיפות. שמעתי הרבה אנשים שמספרים שהם עושים כסף, הם הרוויחו כסף. לא ראיתי אף פעם בן אדם חוץ מביתור שמראה לי באמת את החשבון שלו ובאמת מה הוא עשה. בהלכה אתם מגיעים ל-100 מיליון משתמשים, מישהו מקבל 10 מיליון קופיירס, זה כבר כמות שיכולה להשפיע על שוק, לא? התשובה היא כן, יכול להיות שאם כוכב טריידר יגיד, היי, בוא נחשוב על הסוגיה של המחאה החברתית להורדת מחירי החלב, אז מישהו יכול לסחוף איתו ולהגיד, בוא נעשה שורט על תנובה או whatever, ולהוריד את המניה שלהם ולייצר לחץ כתוצאה מזה, לשנות פוליסיס.